אצל הדודה והדוד הם נסעו לחופש ביוון. אצל הדודה והדוד השאירו בית מגוון, עם ספות נוחות, עם מקום לרקוד, מקרר מלא בהפתעות, עם סלון אדיר ומיזוג אוויר, והכל אצל הדודה והדוד. אצל הדודה והדוד אספנו כמה ידידים. אצל הדודה והדוד ארגנו ערב ריקודים, בחורות אין סוף עם או בלי מסוף נהרו לבית במאות, כל אנשי השיק, כל המי ומי נפגשו אצל הדודה והדוד. אצל הדודה והדוד חגיגה כזאת עוד לא הייתה. אצל הדודה והדוד עד לשעות הבוקר נמשכה, תסרוקות רקדו, משקאות רוקנו, אנשים ניתנו על הקירות, תקליטים כיסחו, השכנים צרחו, והכל אצל הדודה והדוד. זוהר ואפר, הלילה אתם פה מתחתנים, אוהבים אתכם כולם, אל תהיו כל כך מבועטים. הסלון חסר, הספה לסל, חתונה זה שלב שמתקדמים, בית הגבעה, ילדים שבעה, וברכות מכל החברים. רחוקה ואני ציפור בליל סגריר, ציפור בלי בית.